פשט בהעלותך את הנרות. בהעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. בעל השפתי כהן על התורה היה מגורי הארי. אז הוא הביא רמז יפה. אנחנו התלמידים של רבנו הארי זל. זה אומר, כתוב ש... אנחנו אומרים את זה באביי, הוא הרב מסדר סדר המערכה. אז כתוב, תבת חמש נרות קודמת לדם התמיד, דם התמיד קודמת לתבת שתי נרות, לתבת שתי נרות קודמת לכתובת, וכן עם זה הדרך. ככה הגמרא אומרת, וככה הרמב״ם, בהלכות מדין ומוספין, הוא פוסק. הרמב״ם אומר, המדשן את המזבח, מדשן בשעה שהשוחט שוחט את התמיד, אחר כך זורק את הדם, הרמב״ם יש בסדר אחר, אחרי שזורקים את הדם, אז מטיב זה שבהיכל חמש נרות, ואלו שבבית המטבחיים מפשיטים ומנתחים וכו'. אחרי שמעלים את האיברים לכבש, מתכנסים כולם ללשכת הגזית, הממונה אומר להם ברכו ברכה אחת, והם אומרים אהבת עולם אהבתנו, עשרת הדברות, שמע והיה עם שמוע ויומר אמת ויציב. ואחר כך עושים פייס שלישי, הרביעי זוכה בקטורת, ואחר כך מי שזכה ונכנס ומקטיר, אחר כך נכנס זה שזכה בדישון המנורה ומטיב שתי הנרות ויוצא זה שהקטיר עם מדשן המנורה. זאת אומרת שתראה, היו עושים עוד כמה עבודות בין הטבת חמש נרות להטבה של השתי נרות. למה? כדי שלא יהיה, כשהוא מדליק את הנרות, להדליק אותם בבת אחת, תדליק את שבעת הנרות ותגמור עם המצווה הזאת. אני רוצה לחלק את המצווה לשניים, ככה שהמצווה היא תהיה יותר ארוכה, להאריך את זה. אז אנחנו מדליקים את זה בצורה כזאת. שאלה, מדליקים את זה בצורה כזאת, קודם כל חמש נרות, אחר כך שתי נרות. עכשיו הוא אומר... מדליק. מטיב ומדליק. אז הוא אומר, בהעלותך את הנרות, אז זה בית ה', יש לך כאן בית והי, ואז עלותך את הנרות. העלייה, סדר ההדלקה של המנורה, זה מחולק לשניים. זה חמש נרות ואחר כך שתי נרות. וגם אומרים בהטיבו את הנרות יקטירנה, בהטיבו, בית ה', בית ה', ואז ככה מדליקים את הנרות. גם כל זה כדי להראות, המצווה לא עושים אותה בשניות וגומרים. המצווה היא משפיעה שפע, עדות היא לבעי העולם. רש"י מביא, רש"י המפורסם שכולם מתחילים איתו, ויעז כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה השם את משה, כן, כאשר ציווה השם את משה. אומר רש"י, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. ויעז כן אהרון אל מול פני המנורה שלא שינה. כולם שואלים, זה ודאי. אם הוא היה משנה, זה קריאה אותה. אתה משבח את אהרון שהוא לא שינה. אז בשנים שעברו אמרתי כמה פירושים בזה. אבל השנה ראיתי פירוש חדש. הגמרא אומרת במסכת שבת, שמחוץ לפרוכת העדות, אומרת הגמרא, מה היא מחוץ לפרוכת העדות? העדות היא לבעי העולם. מה, וכי שואלת הגמרא, לאורה הוא צריך? מה אנחנו צריכים? הקדוש ברוך הוא צריך את האור של המנורה? הרי כל הימים האלה שהם היו הולכים במשכן, במדבר, אז מה, עמוד הענן היה נוסע לפניהם. אלא, עדות לבעי העולם, שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוך עם ישראל. כי כשהקדוש ברוך הוא היה משרה את השכינה, אז הוא היה שם את הכמות של השמן שהוא שם במנורה, שם לכולם אותה כמות, גם לנר האמצעי, ולמחרת כשהוא בא, אז הוא רואה שהנר האמצעי עדיין נשאר דולק, לא חסר בו שום דבר. אז שואלים, ראיתי פעם שהאדמו"ר מגור הקודם, נראה לי, האמרה האמת, אז איך הוא היה מקיים את מצוות ההדלקה, אם בנר האמצעי לא שייך, כי הוא תמיד היה דולק? הוא אומר, היה מחבא או מוסיף קצת שמן, אבל מצד העדות לבעי העולם, הנה העדות להשראת שכינה, תראה, אפילו בלילות טבת הארוכים, הוא מגיע בבוקר, הנר האמצעי עדיין דולק. עכשיו, הגמרא אומרת במסכת יומא שהנס הזה היה רק כשהכהן הגדול צדיק, אבל משמת שמעון הצדיק, אז הנר האמצעי גם היה כבה. אז הנר האמצעי הוא תלוי במעשים של הכהן הגדול. אם הכהן הגדול צדיק, ידלק. אם הוא לא צדיק, אז זה יכבה. אהרון הכהן, כתוב, ויעז כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה. מה נקרא, אז כתוב, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. זאת אומרת, פני המנורה זה הנר האמצעי.
אל מול פני המנורה, אלו השישה נרות, הם יאירו ואז יחד יאירו שבעת הנרות. מה אהרון עשה? ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה על הנרותיה. את מה אהרון הדליק? רק את מול פני המנורה. את פני המנורה ממש הוא לא היה צריך להדליק, בגלל שהנר אף פעם לא קבע. זאת אומרת שאהרון הוא צדיק, אז בא רשי ורשי, זה לא נכנס כל כך במילים לפי הסדר הזה, אבל כך הוא אומר, להגיד שבחו של אהרון, שהנר אף פעם לא שינה. הנר נשאר תמיד באותו מצב. הוא צדיק. אם הנר לא שינה, זה מראה לך להגיד שבחו של אהרון. ואז ויעס כן אהרון אל מול פני המנורה על הנרותיה. הוא העלה רק אל מול פני המנורה ולא את פני המנורה ממש. זה הפירוש שככה הוא מתלש. אבל אפשר להסביר לו שבאמת לא שינה אהרון. לא, יש הרבה פירושים, אמרתי, בשנים שעברו... אבל מה זה לא... לא, רשי אמר, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. שהוא לא שינה. מי לא שינה? אפשר להגיד להגיד שבחו של אהרון שהנר לא שינה. אפשר להגיד שהוא לא שינה. לא, אפשר להגיד שבחו של אהרון שהנר לא שינה. וזה להגיד את זה השבח של אהרון הכהן. כן. אפשר להגיד בת התוצאה שאהרון לא שינה מזה ש... כן, נכון, זה מה שאמרתי בהתחלה. לא, כן, אבל מה שהסדרה שלי לא מסתדר. להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. רמזים יפים. אבל זה הנקודה שלנו, שאולי דיברנו על זה בשנים שעברו, כתוב, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים, רש"י מביא, לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים חגשה אז דעתו, שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך הגדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. אז אהרון הכהן זה היה ממש בחייו, חייך, זה נגזל לו מהבריאות שלו, שהוא רואה שהוא לא מתאים, הוא לא קיבל שום קורבן, הוא הרגיש שהוא... לקחת לו פה קצת חמצן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה, חייך, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. אם אני רואה שאתה, כל כך כואב לך שאתה מפסיד מצווה, אז טוב, אז אני אתן לך, אל תדאג, אתה תקבל. אותו הדבר גם בפרשה של האנשים שהיו תמיים לנפש אדם. באו למשה, לאהרון, למה נגרע לבלתי להקריב קורבן השם במועדו? אמר להם, עמדו ויש מעם היצבי השם לכם. עמדו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, איש איש כי יהיה תמי לנפש, או בדרך רחוקה, חדל לעשות את הפסח, שיעשה את הפסח. ראוי היה, המצווה הזאת היא ראויה הייתה להיות, הקדוש ברוך הוא היה מצווה אותה גם בלי אלה שנטמאו לנפש אדם. גלגל הדבר, מגלגלים אותה על ידי זכאי, והזכות הזאת היא שמורה להם. בגלל שהם רצו כל כך, השתוקקו לקיים את המצווה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, הנה, קחו, רציתם? אני אתן לכם. אבל להפך, רש"י מביא בהמשך, ולמה יש שם את ויהי בנסוע אהרון ויאמר קומה השם ויפוצו אויביך? אומר רש"י, היו כתינוק הבורח מבית הספר. לא רצו לקבל, פחדו שהם יקבלו עוד מצוות. זה בדיוק ההפך מההתחלה של אהרון, של האנשים אשר היו תמיים לנפש אדם. הם היו שמחים, וייסעו מהר השם. וייסעו מהר השם כתינוק הבורח מבית הספר, מהר. כמו שיש תינוק שרואים ילד, תכנסו לבית ספר, ככה בכיתה ד', היי, תראו, דקה לפני הצלצול, או בצלצול מיד, תראו איך כל אחד ככה. לא שומעים בכלל מה אומרים להם, רצים, מכפתרים את הכפתורים של המעיל בדרך, אם בכלל. בואו, לא תמצא אותו, רץ, קחץ מקשה. זה להפסקה או לבית. תינוק הבורח מבית הספר, הוא רק תן לו לצאת. וככה היה כביכול עם ישראל. ויסעו מהר השם, ויסעו מי שנוסע, מפסיד. כתוב אצל שלמה המלך, שבגבעון השם נראה לשלמה. אז הנביא אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר לשלמה, בגלל שאתה שאלת, הקדוש ברוך הוא נגלה לשלמה בחלום הלילה. ואמר לו, תשאל, מה אתה רוצה? ואז שלמה אמר שהוא רוצה חוכמה. מי שירצה, יסתכל אחר כך בפסוקים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, היות ושאלת את הדבר הזה, ביקשת חוכמה, ולא פנה לבך אחרי עושר, ואחרי כבוד, ואחרי מלכות וממשלה, אז אני אתן לך הכל, גם וגם וגם וגם, הכל אני אתן לך. תקבל גם שכולם זה, בזמן שלך לא יהיו מלחמות, השאלה היא, מה באמת הגדולה של שלמה המלך שהוא שאל רק את החוכמה? מה הגדולה? יש מישהו באמת, אם אני אשאל עכשיו מישהו מפה, עכשיו כל בן אדם נורמלי, מה אתה? מוציאים לך שתי הצעות. או שתהיה כמו הרב עובדיה, או שתהיה עשיר כמו רוטשילד.
צריך להיות באמת חכם גדול בשביל להגיד, אני רוצה להיות כמו הרב עובדיה. לא. אלא מה? זה לא שאלה בכלל. זה לא שאלה. נו, אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לשלמה? יען, כיוון שאתה שאלת את החוכמה, שאלת ממני את זה, אז אני אתן לך גם את החוכמה וגם את ה... אז יש כאלה שאומרים ש... השאלה היא כמו הרב עובדיה. יש חכמים כמו הרב עובדיה שלא מכירים אותם. הרב עובדיה מכירים אותם. כן, אבל הוא היה מלך. בסדר. בתור מלך, מה אתה רוצה להיות? ודאי שהוא היה מפורסם, הוא ממלכות בדוד. נשבע השם לדוד, כי הקדוש ברוך הוא לא ימשיך, לא ייטוש אותו. הוא חיפש משהו שרצה לעשות אותו את התפקיד יותר טוב. מה? הוא חיפש משהו, החוכמה. למצות את עצמו? כדי לעשות את התפקיד יותר טוב. למצות, זה לכאורה פשוט, אז אתה מעצים את השאלה. זאת אומרת, אם הוא היה חושב שהוא חכם, אז הוא היה בקש את זה. אבל הוא היה ענה, אז הוא ביקש את החוכמה. מה השאלה? טוב, אז מה התשובה? מי שחושב שהוא חכם, אז הוא אומר, חוכמה כבר יש לי. חוכמה כבר יש לי, אני כאילו... מה, מי שחושב שהוא חכם? אז יש כאלה... בסדר, אני מסכים שהיה ענת. אז יש כאלה שאומרים שבאמת שלמה המלך אמר את זה. אבל איך אומרים? על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי. זה לא חוכמה אם בשתיים בצהריים, אז אתה תגיד, אני רוצה את החוכמה. בוא נראה נעיר אותך באמצע הלילה, כשאתה מטושטש מהשינה, אתה מעורבב. כן, החמושים לא עובדים. ואז, על משכבי בלילות, אז ביקשתי את שאהבה נפשי. כשאתה בלילה, אז אני אבדוק באמת מה... אבל באמת, אני חושב שדבר כזה, תשאל מישהו, תגיד, אתה רוצה להיות כמו הרב עובדיה? אני חושב שגם מעורבב מתוך שינה, הוא יגיד לך, אני רוצה את זה. מה באמת הגדולה של שלמה המלך? אז שמעתי פעם, וזה מדויק בפשט הפסוקים, מי שיסתכל בפנים. הקדוש ברוך הוא לא אמר לשלמה המלך, תשאל ממני רק דבר אחד, ואותו אני אתן לך ולא משהו אחר. הקדוש ברוך הוא אמר לשלמה, שאל ממני. בגבעון יראה השם לשלמה, ואז תשאל. מה אתה רוצה? איך הלשון? תסתכל שם. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, תבקש ממני רק בקשה אחת. שלמה יכל לבקש עושר, יכל לבקש כבוד, גם חוכמה. צ'ק פתוח, יש לו עכשיו מלך מלכי המלכים. הכל שמה, משרד האוצר, משרד החינוך, משרד, הכל פתוח. ושלמה, עם כל הגדולה, עם כל האפשרויות הגדולות של זה, שלמה אמר, ריבונו של עולם, תן לי רק חוכמה. אמר לו, זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה רק חוכמה. אז בגלל שאתה רצית רק חוכמה, אז אני אתן לך עכשיו גם וגם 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 וגם. זאת אומרת, הגדולה היא שבן אדם מבקש והוא רוצה את זה והוא לא נוטה לי בו, הוא יכל ללכת להגיד אני רוצה גם וגם. אבל זה הגדולה של שלמה המלך. זה החביבות, אפשר אחר כך, בתשע וחצי. זה החביבות שהאדם מקבל, שהאדם מבקש להוסיף לעצמו. אדם מבקש להוסיף לעצמו, לא מחפש לפרוק, אלא להוסיף. דוד המלך אמר, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, יש פשט נפלא של החפץ חיים שאמר, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם. אז הוא אומר, תראה, שדוד המלך, תסתכל על מהלך החיים שלו. דוד המלך עד גיל 28 אומר, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. מוזר מלשון ממזר. האחים, האבא, שאבא שלו חשב שהוא פסול בכלל. שמו אותו להיות רועי צאן שיוכלו אותו שם החיות הטורפות. ובאמת גם באו לשם החיות, רק שהשם עשה לו נס. אבל לא רצו בכלל את קרבתו. כששמואל הנביא הגיע למשוח את דוד למלך, אז כתוב במדרש שניסה למשוח, אז הוא מוזיז את הראשון, מוזיז את השני, מוזיז את השלישי. הוא שואל את ישי, תמו הנערים? כתוב במדרש, אמר לו, כן, תמו. כאילו הוא לא במספר בכלל. עד שאמר לו, לא ייתכן, השם לא ישלח אותי סתם. אמר לו, כן, שעור שער הקטן היא שם, בצון. אבל לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו. אמר לו, טוב, תשלח לי קרוא לו, בוא נשמע. סתם הקדוש ברוך הוא ישלח אותי? ישי ענה לו ככה? ככה ישי ענה, כן? שלח והביא אותו. הביאו אותו, ואז התמלה הקרן של הפח שמן, התמלה, ואז הוא משך אותו. הוא קיבל את דוד, נמשך למלך. אחרי שהוא נמשך למלך, סבל רדיפות מבית ומחוץ. הבן שלו רצה להרוג אותו, העבדים שלו, כל כך הרבה דברים היה לו. תגיד לי, שאול חמיב רצה להרוג אותו. מה אתה חושב שדוד המלך היה מבקש מהקדוש ברוך הוא בזמנים, בבוא הזיפים, והם הראו לשאול, הלא דוד מסתתר עמנו? מה אתה חושב שדוד, אבל מזכיר את דוד, ביותו במערת תפילה, כולי אל השם יזעק,
תראה, הבית ימין הוא רבי, אין לי מכיר, עבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, זעקתי אליך השם. מה דוד היה רוצה? אומר החפץ חיים, תסתכל, דוד המלך אמר, אחת שאלתי מי את השם, אותה אבקש, במשך כל החיים שלי, אין לי, לא היה לי הבדל, זה לא משנה איפה אני נמצא, בין כשאני מלך, בין כשאני נרדף, בין כשאני במערות, בין כשאני על כיסא הכבוד, תעמיד, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולמכר ביחלו. אומר, זה בקשה אחת שליוותה אותו לאורך כל הדרך, זה מה שאני רוצה, ריבונו של עולם. תן לי לשבת במנוחה, שאני אוכל לשבת וללמוד, אוכל לקיים את הרצון שלך. זה רצון השם. ההפך, כשבן אדם קצת מתעונן, קצת ויסעו מהר השם, זהו, מחפש לפרוק, אז מיד ותבער במש השם. אבל היה להם ניסיון גדול. בן אדם יושב בקופת חולים, יושב בשם משמור, במיון. או כשבן אדם יש לו בשורות טובות, מחכה בחדר לידה, ליד בחוץ, שמה, הוא יושב שעה, כבר צמחים לו קוצים בכיסא, אוף, מסתכל על הטלפון, למה אף אחד לא מצלצל אליי? מה זה? נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד, כולם שכחו ממני. רק איזה רופא יוצא, נו אדוני, אני פה שעה וחצי, למה אף אחד לא עונה לי? למה אף אחד ככה? ואם הוא קצת לחוץ, אם זה לפני כניסת שבת, אני לא אדם יותר לחוץ, אני אספיק לעזור הבית, לא יעשו כולם זה, איפה אני אעשה שבת? הוא ככה, אדם על קוצים. הם, כשהם יוצאים עם שלם, אומר הרמב״ם, לאיפה הם הולכים? הם לא יודעים לאיפה הם הולכים בכלל. ויהי העם כמתעוננים. כמתעוננים אומר מלשון, מה יתעונן אדם חי, גבר על חטאיו, שהוא לשון כואב ומצטער אל עצמו. היו מצטערים בעצמם למור, מה נעשה? איך נחיה במדבר הזה? מה נאכל? מה נשתה? וכן בן עוני, בן צערי, כי היו כואבים ומצטערים. וסיפר החטא ואמר כמתעוננים, כי היו מדברים במר נפשם כאשר יעשו הכואבים, והיה רע בעיני השם, שהיה להם ללכת אחריו בשמחה ובטוב לבב מרוב כל טובה אשר נתן להם. מה אתה מתעונן? מה אתה מצטער? אתה מתעונן? מה, אתה לא יודע שהכל בהשגחה? הם נטבעו. זה לא פשוט, אנחנו היום על שעתיים שלוש כבר קפיצים. הם 40 שנה קוט בדור, 40 שנה נמצאים חולות, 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 חולות. אמרנו השבוע, רבינו בחיי אומר, אפילו את השמש והירח הם לא ראו. היה להם את עמוד הענן, היה מסתיר להם. אז אוף, כבר נמאס ואף על פיכם. אתה צריך להיזהר, חביבי, אדוני, אתה יצאת ממצרים, אתה ראית את האותות, אתה ראית את קריעת ים סוף. את האותות והמופתים, יש עליך תביעה, יש עליך תביעה, והם אפילו לא מתעוננים, כמתעוננים, כמתעוננים, תדע לך, מיד, ותבער במש השם ותאכל קצה המחנה. זה, הקדוש ברוך הוא אמנם טבע אותם, אבל זה מוסר גדול לנו, מוסר גדול, שאדם ידע איפה שהוא נמצא, באשר הוא שם, שאדם ידע תמיד, לכתך אחריי במדבר, לך אחרי הקדוש ברוך הוא, תדע שהכל מחושבן, אין... גם כשאתה לא מבין. סיפר לי השבוע אחד מהרבנים בישיבה, הוא נסע ביום שלישי לבר מצווה של אחי. בן אחי היה לו בר מצווה ברמלה. לא, אין לו רכב, אז הוא נסע, הרב מאשדוד נסע לבני ברק, ומבני ברק הוא נסע עם אחיו ברכב לרמלה. ברמלה הוא אמר לי, יש שכונה של ערבים. שכונות, שכונה, לא. הם לקחו עז ורשמו את הכתובת של האולם. ונוסעים, הגיעו לרמלה, ועל המזל שלהם, טעו במדבר, נכנסו לתוך השכונה, פתאום מסתכלים, ימין, השמאלה, כולם ערבים פה, הם אנחנו עושים פה, תיכנס לשם, ואז כבר לא יודע אם להאמין לו או לא להאמין לו, תוך כדי הוא אומר, פתאום, אחד מהרכב שהיה שם, אומר, תראה, הצביע, להם אחות, ב-19 וחצי, וראיתי, הנה, היא פה ברחוב, עצרו לה, מתברר שהיא הגיעה עם רכבת, וגם היא טעתה. והיא הסתבכה שם בשכונה. והיא מסכנה אומרת להם, עוצרו לי, כל פעם עוצרים לי ערבים. בואי ניקח אותך תרם, בואי ניקח. והיא מסכנה פחדה. אומרת, תראה מה זה, איך הקדוש ברוך הוא סיבב. הכניס אותם, נתן להם לטעות, גם הווז שתק לכמה דקות, לא כיוון אותם טוב. והנה, הקדוש ברוך הוא כיוון... וידום הווז. וידום הווז. כיוון אותם בשביל הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. איך? זה לראות דברים כאלה, כל פעם להתעורר מחדש. תשמע אדוני, הקדוש ברוך הוא דואג לך, הקדוש ברוך הוא מסדר לך, גם כשאתה חושב שאתה טועה. סיפר יהודי אחד, שאומר שבצעירותו, ככה כשהוא התחיל לעבוד, היה בחור,
אז הוא ביקש ממישהו, אמר לו, תסדר לי עבודה. אז הוא סידר לו שיעבוד אצל אחד שעובד בפרגולות, בדברים כאלה, אומנות של עץ. עבד איתו כמה שנים, למד ממנו את האומנות, אבל הוא לא כל כך הרגיש שהוא מתחבר לזה. אחרי כמה שנים, הלך עבד, התחיל לעבוד בעסק אחר. שם עבד בעסק אחר, התפתח, אחרי כמה שנים טובות, הוא אומר, הוא חזר וחזרה לעבוד בעץ. אבל אז כבר היה לו פרקטיקה, הוא זכר את כל התורה שהוא למד. יום אחד הוא אומר, הוא מאוד היה מצליח בעסק, היו לו הזמנות, והיו לו מאוד הצליח. יום אחד הוא מספר, קבל טלפון ממורו ורבו לשעבר. והוא מתחיל להתבכיין לו בטלפון, תשמע, אני לא הולך לי, אין, אני מנסה, מתרסק, מנסה, לא הולך, פשוט לא הולך. אומר, שמע, אתה יכול לעזור לי? אומר, אני, יש לי הכרת הטוב כלפיו. אמרתי לו, שמע, אני נמצא במקום הזה והזה, יש לי פה פרויקט של כמה דירות, בוא לפה, נעבוד ביחד. טוב, היי, הביא אותו לשם, ואז אומר לו, שמע, יש לי פה 4 דירות. קח אתה 2 דירות, אני לוקח 2 דירות, אבל אין לי פועלים. הוא אומר לו, קח 3 פועלים משלי, אני אקח 3 פועלים, נסתדר. הוא פשוט הרים אותו. אומר, עבודה גררה עבודה, הוא קיבל עוד עבודה, גם איתה התחלק. היום אחד הוא אומר, אבל חושב שקצר, זה היה צריך לנסוע לחוץ לארץ. הייתה לו עבודה שהוא היה צריך לסגור איתה, אז הוא סגר עם הבן אדם, אמר לו, אני נוסע לחוץ לארץ וחוזר. כשהוא חוזר מחוץ לארץ, אז הוא ניגש ללקוח, אומר לו, כן, אבל אני כבר סגרתי עסקה. אמר לו, האם היא סגרת? אמר לו, האם פלולי? אמר לו, איזה חציפות כזאת? זה העבודה שלי, מה? אומר, צלצלתי אליו. אמרתי לו, תשמע, מה אתה עושה דברים מאחורי הגב שלי? אני נתתי לך עבודות, ואתה לוקח קליינטים שלי? אז הוא אומר לו, תשמע, העסק זה העסק. זה הקודם זוכה, מה אתה רוצה? זה כל דעלים גבר. הוא אומר, שמעתי ככה, הרגשתי שהעצבים שלי זה, אמרתי לו, בהצלחה רבה. סגרתי את הטלפון. הוא אומר, אחרי יותר משנה, אני פוגש אותו, פוגש את האדון. ואז הוא ניגש אליי, הוא אומר לי, תשמע, אני צריך לבקש ממך סליחה על מה שעשיתי. זה לא היה טוב, יפה. אבל אני רוצה להגיד לך, אני נפלתי אז עם עורך דין נוכל, הוא לא שילם לי עד היום שקל, ועוד הוא טבע אותי שלא עשיתי לו עבודה טובה. אז הוא אמר, תראה מה זה, אני ברגע שהוא עשה את זה, כמה כעסתי, כמה, תראה, הקדוש ברוך הוא יציל אותך. כי הקדוש ברוך הוא יציל אותך בצורה כזאת של מסכה מפחידה. אבל בתכלס, יכלת לעבוד שם, ימים ולילות, לשלם כסף לפועלים, ואתה לא היית מקבל את הכסף. תראה איך שהקדוש ברוך הוא דואג לבן אדם, שבשעת מעשה בן אדם לא מבין, הוא מקבל סתירה, והסתירה הזאת היא לטובתו. אבל במקום להודות להשם גם על הסתירה הזאת, אז הוא מתחיל. בלושה, אני לא מבין, אני צריך להיות סגן ואני להבין. ויהיה העם כמתעוננים, וירע בעיני השם. אדם צריך לדעת שגם, לא רק אז ב-40 שנה שהם הלכו, גם בחיים שלנו, בכל המסעות שבן אדם עובר במהלך החיים שלו, באשר הוא, איפשהו הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל, אומרים, כי אתה טוב ומטיב לכל, מברכים על זה, הטוב והמטיב. האמונה הזאת היא יכולה, הגמרא אומרת שהאיסורים, הסם של האיסורים זה אם הוא מקבל אותם בשמחה. כשהוא מקבל את האיסורים בשמחה, אז הוא מרקח את הכל. אז 50% מהאיסורים כבר יורד לו, כי אתה מקבל את זה בסדר. אבל איך אומרים, כשבן אדם מקבל איזה סתירה, והוא מתחיל להתבכיין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, על מה אתה מתבכיין? זה סתירה זה? חכה, ניתן לך איזה סתירה, ואז תראה מה באמת. ואז הוא מקבל איזה קצת משהו יותר חזק, והוא מתבכיין עוד יותר חזק. הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה עוד לא צ'פחה, חכה, תראה מה זה. ואז הוא נותן לו עוד משהו חזק, ואז הוא בוכה, ואז הוא בוכה, בוכה, בוכה. אבל בן אדם שמקבל איזה משהו, ובמקום לבכות, אז הוא אומר להשם תודה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, על זה אתה אומר תודה, זה סתירה, בוא אני אתן לך עכשיו משהו טוב, שיהיה לך משהו להודות. ואז הוא מקבל סוכרת כזאת קטנה, סוכרת מנטה. והוא אומר כזאת תודה, כמו שאומרים על משטח גלידות. אז הוא אומר לו, על זה אתה אומר תודה, מה נתתי לך? סוכריה קטנה. אני אתן לך באמת משטח. וכן על זה הדרך, בן אדם שלומד להודות להשם. יש יהודי במונסי, אני כמדומני שקראתי עליו וסיפרתי את זה, אבל קראתי את זה השבוע שוב פעם. יהודי משותק, כל גופו, הוא לא יכול לדבר, הוא יושב כל הזמן על כיסא, רצוק לכיסא גלגלים, יש לו אפשרות אחת לתקשר, עם העיניים
יש לו מחשב, לא יודע איזה המצאה גאונית. עם שהוא... גם גיסי אותו דבר. עם... דרך העיניים. הוא מסתכל על מחשב, הוא מסתכל על מחשב, ודרך זה הוא מתקשר עם האנשים. זה הדרך. איך? זה לכל. המבט העיניים. מבט העיניים, הפלא ופלא. היהודי הזה יושב, הוא סיים כבר ש"ס יותר מפעם אחת. עוד מעט הוא מסיים ש"ס פעם שנייה. יהודי שמברך, את הכל הוא עושה דרך ה... אבל תראו, ישב, יכל בן אדם לשבת במקרה כזה ולהגיד, אני, שאני ללמד מסכת ברכות, אולי משניות מסכת ברכות. ללמוד גמרא זבחים, ללמוד גמרא מנחות, כל סדר קדשים, סדר קשה. ללמוד את הגמרות האלה, תראה כמה אני צריך לפצח את הראש. איך אני אלמד? אחי, לכן אני אגיע למעלה אחרי 120, לכרטיס טיסה ישיר לקומה 100 בגן עדן. לא 100, לא קומה שביעית. אני יכלתי לעשות משהו, ותראו מה זה בן אדם. לא יכול לעשות כלום, אבל הוא עושה את הכל. הוא יודע שזה קיים חיינו ואורך ימינו. תראו מה זה בן אדם ששמח במציאות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ועם זה הוא משתדל לעבוד את השם. כמה זה... כמה אנחנו צריכים לשמוח עם הכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שאנחנו יכולים ללכת, לבוא, לאכול, לשתות קולה, לאכול את ה... מורקש. כן. ועם כל זה, לשבת וללמוד ולתת לקדוש ברוך הוא את ה... כמה אנחנו צריכים לשלם לקדוש ברוך הוא על התענוג הזה. הוא צריך לשלם לנו, אנחנו צריכים לשלם לו. זהו הדברים שאנחנו ניקח, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. אנחנו נהנה מן הקשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפריח ועולם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. I don't know.